אבא שלי לא למד ורצה שנצא כולנו מלומדים. 7 מורים יש לנו בבית היום. ראיתי שהצעירים שלנו רוצים קצת לדאוג להם, לחנך אותם. אז אמרתי, אני אתחיל לחנך אותם כשהם קטנים. הוא הפך את המדעים לנושא מרכזי בלמידה המשמעותית בבית הספר. והשאיר סביבת הלימודים באמצעים מאוד אינטראקטיביים. באתי למנהל בית ספר, אמרתי לו שאני אומן. אז אמר לי, זה החצר, זה בית הספר, תעשה מה שבא לך. בהתחלה אני עבדתי על ברזיות המים. אני והתלמידים וההורים ציירנו, צבענו ליד הברזיות המים. נאסר נתן לילדים להאמין, להרגיש את איך הם עושים. כשהם חלק מהעבודה, הם התחילו להרגיש שהם שייכים לבית ספר זה. יש לו הרבה מה לתת, כי הוא מיוחד. חשוב שהתלמידים שלי ירגישו שהם חלק מהמדינה הזאת, והם חלק מהכפר הזה והמעיר הזה, שיראו את החברה כולה עם אור אחד של מעשים טובים, של שייכות. אנחנו רוצים את הטוב הזה שנמצא בתוכנו, ויש מלא.